ליגת הבורסה לניירות ערך. ברוכים הבאים לאצטדיון רמת גן, ביתה הזמני של הפועל חדרה, שבשנים האחרונות הסתכלה על הפועל כפר סבא מלמעלה, אבל השנה עושה רושם שהיוצרות התהפכו. חדרה חובה את פתיחת העונה הכי קשה שלה מאז חזרה לליגה הבכירה לפני 3 שנים, וכפר סבא מנגד עושה תוצאות נהדרות ומשחקת לא רע, למרות שמעמד המאמן מעורער, אבל בעצם אצל שום מעמד המאמן תמיד מעורער. ליגת הבורסה לניירות ערך, מחזור 9, משחק יום ראשון, הבודד של ערב זה, הפועל חדרה מול הפועל כפר סבא, ואנחנו מתחילים. הוא מוציא את הרוחב לא טוב. מחלוף, הרבה מאוד כוח, לוקח את זה ממרשל ונותן את זה הצידה לקיזיטו. כפר סבא מנסה. גטון. כפר סבא יונתן פתחה יותר טוב את המשחק, ואתה רואה שבעיקר ברגע שהכדור מגיע לקיזיטו קוראים דברים. כפר סבא בין הקשירים, יש כמובן אורדסה שיכול לתרום בהתקפה, ויער הפריאד שדובר עליו, וכמובן סגיד רור. אבל בואו נראה עכשיו את הנפילה ואת השריקה לכדור עונשין מ-11 מטר לזכותה של חדרה. האם ג'אבר לא מפיל את עצמו לפני המגע עם שלח, או ששלח פשוט חוסם אותו עם היד? מרשל יכול להבקיע את החמישי שלו העונה. מרשל אל הרשת, 1-0 חדרה. קשה לומר שמגיע להם, קשה לומר שהם ראויים, אבל צריך לנצל הזדמנויות, ועודה, מרשל עודה עושה זאת כהלכה. והנה עכשיו אומו מקבל שם מתנה, ויש נגיעת יד בתוך הרחבה, וברמן שורק. נגיעת יד אחת, בואו נראה. יש פה... לבבידי עם היד, זווית פה לא מאפשרת לראות. לבבידי עם היד, עוצר את המערך. פנדל, 100%. יש פנדל, ויש כרטיס אדום ללבבידי. יסביר וישלוף למימר ולאחד מאנשי הספסל שלו את הצהוב. אולי יוכל על הדרך להסביר למימר מה היה. אדום שני העונה לדיה לבבידי, וקיזיטו יכול עכשיו מהנקודה הלבנה להשוות. קיזיטו אל הרשת, 1-1, כפר סבא משווה, וחדרה, משחק מתהפך לה מול העיניים. בואו נראה את הפריצה המהירה הזו עכשיו, של סוקונה! עמדו סוקונה אל הרשת החיצונית, ופתאום יש קצת שטח, שחקן פחות, כפר סבא מצליחה לייצר מצב מסוכן, חותך לכיוון המרכז, משאיר את זה להפריעת. שחותך הצידה, והנה בשמאל הפריאט, מהלך יפה, והנה איום רציני על השער של לבקוביץ', קרן כפר סבא. בסך הכל יש לו שתי הופעות העונה בכפר סבא, והנה טעות, ומרשל יוכל להעניש, מרשל מניף את רגל שמאל, וזו ההזדמנות הגדולה של חדרה שהולכת לאיבוד. האם היא יכולה לעשות את זה? האם היא יכולה? כמעט יכולה! כמעט! שריקת הסיום. חלוקת נקודות, אכזבה גדולה מבחינתה של הפועל כפר סבא, שדקות ארוכות הייתה כאן ביתרון מספרים.